באתי לפתח תקווה בגלל הזמין אותי את המקום כזה, מקום מדהים. פה במרכז של המרכז של פתח תקווה, אלפים אנשים שמסתובבים. הבאתי לפתח תקווה כמה מנות איטלקיות מוכרות גם. מתחילים עם הסלט שזה בורטה, שהמלכה של המוצרלה, על הקפרזה, בסגנון קפרזה שזה עם עגבניות, מעורב של צבעים של אחרים של עגבניות, קצת צנוברים, פסטו שהולך טוב טוב מאוד עם העגבניות. הכינו פנזנלה, שזה סלט, נראה פשוט, כמו רגילים שמכירים כולם, מרפפון, עגבניות, בצל, עלי בזיליקום, אבל אנחנו נראה חשוב, זה חומץ יין אדום, ממש דומיננטי, ועם פסטה לנורמה, ריגטונים, רגוטי ועגבניות, חציל מתוגן, צנוברים, בזיליקום ובינה עזים. והפיצה חשבתי לעשות משהו קצת שונה עם תפוח אדמה פרוסות דק למעלה וקרם של קונפי, שום קונפי ומסקרפונה ורוזמרין. אני לא מכיר את פתח תקווה כל כך, אבל עשיתי סיבוב עכשיו בצהריים וראיתי כמה מסעדות שיש. אמרתי וואו, זה מרגיש כמו תל אביב כמעט.